חאן אל-אחמר יפונה. זו החלטה של בית משפט, זו המדיניות שלנו והיא גם תתבצע. אין לי כוונה לדחות את זה עד להודעה חדשה בניגוד לפרסומים, אלא למועד קצוב וקצר, ומשך הזמן שניתן לנסות לפנות את זה בהסכמה ייקבע על ידי הקבינט. אני אכנס אותו היום ונקבע, זה יהיה קצר, ואני מאמין שזה גם יהיה בהסכמה.